יש שני דברים שאם תעשו אותם בבית שלכם, הם יגרמו לבית להיראות הרבה יותר מעוצב והרבה יותר אישי ומיוחד. הדבר הראשון הוא צבע על הקירות. אם בכל אחד מהחדרים אנחנו נצבע איזשהו קיר, או לא בהכרח קיר, אלא איזשהו משולש, ריבוע, משהו כזה על אחד הקירות, אנחנו כבר נכניס צבע ונגרום לחדר הזה להיראות יותר מעוצב ממה שהוא נראה קודם. הדבר השני הוא פרקט. ברגע שאנחנו מניחים פרקט בחדר, אנחנו גורמים לו להרגיש הרבה יותר חמים, נעים, מיוחד ומעוצב. וככה אם אנחנו ניקח את שני הדברים האלה, נשים פרקט ונצבע קיר, אנחנו מיד נרגיש ששדרגנו בטירוף את החדר הזה. אם יש לכם תקציב נמוך יחסית ואתם עומדים לצבוע בעצמכם, הצבע ייקח בגדול וזה יהיה הצעד הכי קל והכי פשוט וזול לעשות אותו. אם אתם עומדים להביא איש מקצוע שיצבע לכם את הקירות, אז זה משתווה פחות או יותר לעלויות של הנחת פרקט, ואם יש לכם תקציב גם לזה וגם לזה, כל החדרים שלכם ייראו הרבה יותר טוב, בתקציב יחסית ידידותי ובזמן קצר.